שלום לכן ולכם, אתם איתנו כאן בכנסת הערב. תחילה הכותרות. בעקבות הפרסומים על פרשת הריגול, חברת NSO הזהירה את כלכליסט מפני נקיטת הליכים משפטיים. המאבק ביוקר המחיה, ביקורת מתוך הקואליציה על התוכנית שהציגו ראש הממשלה, שר האוצר ושרת הכלכלה. הגל החמישי, ירידה נוספת בנתוני התחלואה בקורונה, וברקע מדינות נוספות מסירות מגבלות. פרשת אהוביה סנדק, ארבעה צעירים שנסעו ברכב עם המנוח יואשמו במעשה טרור, כפוף לשימוע. שלום לכם ולכם, אתם שוב איתנו כאן בכנסת הערב, והנה הנושאים שעליהם נשוחח היום, הערב יותר נכון לומר, פרשת האזנות, יוקר המחיה, הקורונה בדעיכה, האומנם, ועד כמה היא בדעיכה באמת, וכמובן פרשת סנדק, זה רק חלק מהכותרות שלנו, אבל אנחנו כרגלנו בקודש, מתחילים עם כתבנו, נדב אלימלך, שלום. שלום, יניר, ערב טוב. ערב טוב. אז נדב, בוא נדבר על התגובות היום, על התוכנית שהציגו אתמול ראש הממשלה, שר האוצר, שמענו בכותרות, ושרת הכלכלה ברביבאי. ביקורת, אגב, לא באופן טבעי רק מהאופוזיציה, אלא גם מתוך הקואליציה. נכון מאוד, על האופוזיציה אנחנו לא מדברים, כי כמובן שהתקפו באופוזיציה, זה תפקידם בסופו של דבר. וגם לנוכח אותה תוכנית שהציגו אמש השרים וראש הממשלה, תוכנית שלמעשה פועלת להטבת והטבות להורים עובדים בלבד, למשפחות עובדות, ומשכך יניר למעשה, אותם מגזר חרדי שגם נציגיו יושבים באופוזיציה, אז הם תוקפים. אז לא רק משום תוקפים, גם מתוך הקואליציה יש מי שחושב שהתוכנית הזו היא לא תוכנית נכונה, היא לא התוכנית הדרושה בעת הזו, היא לא תוכנית שעוסקת בשכבות החלשות, כמו חבר הכנסת ויושב ראש ועדת הכלכלה, מיכאל ביטון, חברת הכנסת נעמה לזימי ממפלגת העבודה, ועוד חברי כנסת נוספים שלמעשה אומרים, זו לא התוכנית הנכונה שאנחנו צריכים בעת הזו, אנחנו צריכים לדאוג גם לאנשים ולשכבות החלשות, אנחנו צריכים להעלות את השכר, שכר המינימום הוא צריך להעלות את תחילה, ויחד עם זאת גם להוריד את המחירים. אני מזכיר לך מה אין בתוכנית הזו, בתוכנית הזו אין הורדה או הפחתה של, או ביטולו לגמרי של המס על הדלק, זה לא נמצא. אין תוכנית לעצמאים שנפגעו באומיקרון, אומר שר האוצר אביגדור ליברמן שבהמשך, במהלך החודש, בסוף החודש, בחודש הבא, יביאו תוכנית נוספת, וצריך לזכור מה שהוא אמר אתמול. הוא הודע תחילה לעיתונאים, לאותם עיתונאים שלמעשה, לתקשורת, שפעלו רבות כדי לדאוג למחאה הזו, ולדאוג לכך שהעצירה של המחירים תיעצר, של אותם יבואנים, ומהצד השני, הוא אמר, התוכנית הזאת הייתה באה בלאו הכי, בלי קשר למחאה הציבורית, אז הוא סתר את עצמו כאן באמירה הזו. ואנחנו היום כאמור משוחחים עם הרבה חברי כנסת בקואליציה, מנינו שניים מהם לפחות שאומרים בקול ברור וישיר. השאלה היא נדב, האם הביקורת הזאת תתרגם לאיזושהי פעולה, או שאנחנו נשאר ברמת הביקורת, כי זה נכון שהתוכנית הזאת, איך נאמר בלשון המעטה, רחוקה מלהיות מושלמת? אז שאלה טובה, יניר, כי בסופו של דבר אנחנו מדברים על חברי כנסת ולקואליציה של 61 חברים, שככה כל חבר כנסת הוא מלך. אני מזכיר לך את ימי התקציב, אז ישב שר האוצר ליברמן עם חברות כנסת מהקואליציה, וסגר איתם את העלאת גיל הפרישה נכון. של אנשים. הוא ממש ישב עם פינצטה וישב עם כל קבוצה כזו או אחרת של חברי כנסת לתת את המענה שלו. כך שיש לחברי הכנסת בקואליציה כזו, בקואליציה של 61, יש את הכוח, הם יכולים כן לשים את מה שהם רוצים, את האידיאולוגיה שלהם, את הרעיונות שלהם, הם יכולים לשים על השולחן, וכן אפשר לטפל בזה, כי בסופו של דבר הם יכולים לומר, אנחנו לא נצביע על התוכנית הזו לכשתגיע, כי חלקה תגיע לכנסת, אז אנחנו לא נצביע על הדברים האלו ועל הפעולות הללו, אנחנו רוצים להכניס כאן דבר מסוים, כאן דבר אחר, ולמעשה הם יצטרכו להתגמש. תראה, אני אומר לך, אתה רואים את התמונה הזו של ההצהרה, חסר שם איש, חסר שם ראש הממשלה החליפי. כן, השאלה היא, נדב, שמעתי את הדברים שמעת היום בצהריים, השאלה היא כמה זה אי סביעות רצונו של יושב ראש יש עתיד שר החוץ יאיר לפיד, ועד כמה זה סוג של הגישה שלו בזמן האחרון, שהוא אמר גם כשקוראים לו ראש ממשלה חליפי, יש ראש ממשלה אחד בישראל, וזה לא אני.
בשלב הזה? קודם כל, צריך לומר, אני מפריד את השאלה שלך שתיים, כי יאיר לפיד, מרגע התחלת הכהונה של נפתלי בנט, הוא מותיר את הזירה לראש הממשלה לנפתלי בנט, הוא אומר לא להתעסק בדברים, שם אותו בפון, זה נכון, אבל אני מזכיר לך הצהרה אחרת כלכלית, גם נפתלי בנט, גם יאיר לפיד וגם אביגדור ליברמן היו נוכחים בה, והפעם יאיר לפיד לא נמצא שם. הוא כן, אתה יודע, אפשר לומר, גם אם הוא לא שבע רצון לחלוטין, וגם אם הוא חי בשלום, בוא נאמר, עם התוכנית לפחות להתעתה, עצם זה שהתמונה שלו לא מופיעה שם, כשבאים ומדברים על, על אותה תוכנית כלכלית שעכשיו אנחנו מדברים עליה, אתה לא רואה את התמונה הזאת, אתה לא רואה אותו שם, עכשיו שמים לנו, כן, תמונות מרגעים אחרים של לפיד, אבל כשאנחנו מדברים על התוכנית הכלכלית, רואים את התמונה של השלושה האחרים, של בנט, של ליברמן ושל אורנה ברביבאי, אני מציין שוב, יאיר לפיד מאוד רצה, שכבר אתמול ייתנו את המענה לעצמאים ובעלי עסקים על האומיקרון, וזה לא קרה, עדיין אין תוכנית מסודרת שתינתן להם, דיברו על זה שבסוף חודש פברואר יעשו את התחשיבים, כמה הפסידו ואיך הפסידו, ואז יתחילו לדבר על זה, אבל עדיין לא רואים כאן מענה. בסוף יניר צריך לומר את זה ביושר, okay. יש קבוצה רחבה מאוד באוכלוסייה, שלא תרגיש שום דבר, אולי קצת בחשבון החשמל, קצת הורדה או חזרה למחירים הנורמליים והשפויים, אם אפשר לקרוא להם ככה, לפני העלייה של הפחם, של המס על הפחם, אבל אנחנו לא נראה כאן איזה באמת הוזלה. בהחלט. קבוצה מסוימת של אוכלוסייה, שהורים לילדים גילאי 6 עד 12, הם ייהנו בעיקר. נדב אלימלך, כתבנו, אנחנו נחזור לתוכנית הכלכלית בהמשך כנסת הערב, בינתיים נאמר לך תודה רבה, שבת שלום וסוף שבוע נעים. תודה, יניר. טוב, עכשיו אנחנו חוזרים לפרשת פגסוס, חברת NSO, מפתחת תוכנת הרוגלה, שלחה לעיתון כלכליסט מכתב התראה לפני נקיטת הליכים משפטיים. במכתב האשימו את כלכליסט בפרסומים כוזבים הנוגעים לחברה, כך על פי NSO. כמובן, מכתב זה מתייחס לתחקיר שפורסם בשבועות האחרונים בעיתון, בו נטען כי המשטרה השתמשה בתוכנת הפגסוס כדי לפרוץ לטלפונים הניידים של 26 אישי ציבור, מפוליטיקאים, מנהיגי מחאות ואפילו מנכלי משרדים. כמובן, בתחקיר נטען כי נעשה שימוש בתוכנה כדי לעקוב אחרי עדים בתיק 4000 ואחרי אנשים בסביבת ראש הממשלה לשעבר נתניהו, בין היתר, גם אחרי בנו אבנר. עכשיו עניין אחר, פרשת מות אהוביה סנדק, לאחר שהיועץ המשפטי לממשלה היוצא, מנדלבליט סגר את התיק נגד השוטרים שהיו מעורבים במרדף בו נהרג סנדק, החליטו בפרקליטות להגיש כתב אישום כנגד 4 חברים של אהוביה, שנסעו איתו ברכב הנמלט באותו יום. 4 הצעירים יואשמו כפוף לשימוע בגין מעשה טרור של חבלה מכוונת בכוונה מחמירה, ולא על הבריחה מהשוטרים כפי שהיה נדמה בתחילה. בנוסף, יוחסה לאחד מ4 עבירה של נהיגה ללא רישיון. ועכשיו אנחנו חוזרים לתוכנית הכלכלית שהוצגה אתמול על ידי ראש הממשלה, שר האוצר ושרת הכלכלה. אומרים ערב טוב לדוקטור אלכס קומן, מרצה ליצירת ערך האקדמית תל אביב יפו. שלום. ערב מצוין. דוקטור קומן, תראה, אני כל הזמן שואל את עצמי, האם זה לא אינרנטי כשיוצא תוכנית כלכלית לתקוף אותה ולהגיד שהיא לא טובה, זה מה שאנחנו עושים בדרך כלל, לבין העובדה שהתוכנית הזאת באמת לא טובה. אז איפה אתה נמצא? אז תראה, קודם כל אני מסכים לגמרי מה שאמרת. כל תוכנית, מטבע הדברים, כיוון שזה כל כך מורכב, תמיד אנחנו נגלה חסרים, כמו שנאמר קודם, יפה מאוד. עצם זה למשל שהעצמאים לא מובנה בתוכנית תמיכה בהם, זה נקודה חסרה. אבל אם אני מסתכל בגדול, אני מרוצה מהתוכנית. התוכנית הזאת אומרת, אני משלם כסף, אני רוצה לקבל תמורה, והתמורה שאני רוצה היא שאנשים יחזרו למעגל העבודה. זאת אומרת, מי שעובד, והיא גם מתמקדת באוכלוסייה מאוד ספציפית, ואני אוהב את זה, בניגוד לשיטות שהיו קודם לחלק כסף מכולם. מסכים איתך לגמרי, אני הקטן גם כן. או, אתה רואה? אז אנחנו אחים גם יחד. אז הרעיון הבסיסי אומר, והאוכלוסייה שהיא הכי כואבת, זו אוכלוסייה שעובדת ומרוויחה מעט מאוד כסף, ולכן היא קשת יום. זה דבר שאנחנו מכירים אותו מכל העולם, לא רק מישראל, וזאת האוכלוסייה שהתוכנית הזאת רוצה לעזור לה. אז היא באה ואומרת, אנחנו ניתן לכם מס הכנסה שלילי, זאת אומרת מי שמרוויח פחות ממשהו נשלים לו, אנחנו נעזור לכם עם המעונות יום, אנחנו נצמצם לכם את מחיר החשמל וכולי. האם אני מאושר עם הקטע של הפחם? לא. אני למשל לא מספיק חכם להבין למה בתור מדינה שיש לה גז, אני מייצר חשמל עם פחם שהוא א' יקר, וב' מזהם.
מה טוב לי בזה? אבל השאלה, דוקטור קומן, עד כמה אתה כמדינה שמייצרת גז, יכול להסתמך אך ורק על הגז הזה? הרי זאת הייתה השאלה כל הזמן, כמה ממנו אתה מייצא ומקבל כסף כדי לקנות אולי פחם, ובכמה אתה משתמש? נכון, אבל בסך הכל אני רוצה להשתמש בגז, משום שהגז גם לא מזהם, וגם יותר זול. אז לכן אני הייתי עושה כל שביכולתי לקבל כמויות יותר גדולות של גז, בפרט שחלק מהגז הזה הוא שלי, והייתי מצפה לראות שבקרן השפע ייכנסו לי תמלוגים מהדבר הזה, מה שאני לא רואה. אבל בסך הכל, אני חושב שהתוכנית היא לא רעה. האם היא פותרת את הבעיה שעלתה עם העצמאים? היא לא פותרת. אבל עדיין אומרת שתפתור את זה בעתיד. דוקטור קומן, אז דיברנו על השכבה שאליה מתייחסת התוכנית, אבל היא לא נוגעת בשכבות החלשות באמת, תסכים איתי פה. משפחות שהן... אני אגיד, בואו ניתן חתך סוציו-אקונומי. אתמול שר האוצר הציג חתך סוציו-אקונומי שמסתדר עם התוכנית מן הסתם, שני ההורים עובדים, ילדים שכולם נמצאים בטווח נקודות הזיכוי. אבל בואו נדבר על משפחות עם ילדים קצת יותר קטנים, משפחות שרק אחד מההורים עובד בצורה כזו אחרת. עצור, אין לי תשובה לזה. אין לי מושג. אין לי תשובה לזה, אין לי מושג, למה החליטו שמי שיש לו ילד בן 3 לא צריך לקבל כסף? לא ברור לי למה, כי ילדים בני 3 לא מעצבנים, כי הם לא יושבים בבית וצריך לשים אותם במעון, מה? אין לי מושג, לא יודע, אני יכול להתאמץ להמציא לך כל מיני סיפורים, אבל אני לא מבין. עכשיו, אם אני הייתי מגלגל לפתחך, מלבד העניין שדיברנו באמת על הפחם, נגיד, ודובר על כך לא מעט, עניין של הורדת מס הבלו על הדלק, האם זה משהו שהוא נכון? זה נכון שזה מעודד זיהום אוויר, אבל זה נוגע מאוד ליוקר המחיה, אגב, לא רק לנהיגה עצמה, אלא לכל מה שקשור לתנועה ושינוע של דברים. אני מסכים. אני חושב שזה מסתכל על אנשים שגרים בפריפריה. הבעיה של המדינה בנקודה הנוכחית בזמן, שהמון אנשים גרים בפריפריה, ומקומות העבודה הם במרכז הארץ, והתשתיות של התחבורה הציבורית לא מספקות. ולכן עצם זה שאני מוריד את הבלו, שהוא מטורף, 60% מהמחיר של הדלק, אני מקל על האוכלוסיות הללו. אני לא מסוגל בטווח המיידי להוסיף קווי רכבת, כבישים, אוטובוסים, אז זה איזשהו מין פלסטר כזה שאני שם אותו במיידי, אבל ברור שזה לא אמור להיות הפתרון לטווח הארוך. זהו, אז אם אני עכשיו בכל זאת שואל אותך, איפה היה חסר לך, נגיד, פרט באמת לעצמאים? כשאנחנו מדברים על אוכלוסיית השכירים, איפה עוד לדעתך היה אפשר להקל עליהם ביוקר המחיה ברמה, אני לא יודע אם מיידית, אבל ברמה שהיא יותר נוגעת לשכבת אוכלוסייה גדולה יותר, בבקשה, אתה מחייך. אני חושב שהכוונה הבסיסית לא הייתה להקל על האוכלוסייה. אני חושב שמה ששר האוצר חשב מלכתחילה זה העובדה הזאת. היו לנו שנתיים קשות של קורונה, שבשנתיים הללו אנחנו, המדינה, מבחינה כלכלית, הוצאנו כספים כדי לסייע לאנשים בחל"ת, לעסקים, לאל-על, לכל הגופים הללו, ואנחנו דיממנו הרבה מאוד כספים, ולכן היעד שלו לא היה כיצד אני מקל על האוכלוסייה, היעד שלו היה כיצד אני יוצא מהבור של החובות. אבל האלים אוהבים אותנו, האלים אוהבים אותנו, ודווקא המיסוי בחודש ינואר היה ב-40% יותר גדול מינואר אשתקד. זאת אומרת, לתדהמתנו, למרות כל הצרות, נכנס יותר כסף בינואר הנוכחי מאשר בינואר שעבר, ולכן בעצם הבור של הגרעון הוא קיצונית קטן יותר מאשר חששנו. אז לכן באים ואומרים, מצד אחד מצבנו הכלכלי טוב יותר, מנגד הציבור מאוד מאוד התרגז, במיוחד הציבור הימני התייחס לממשל. אפילו עכשיו תופסים אותי אנשים ברחוב, אומרים לי איך אתה... אז יש בציבור המון המון אנטגוניזם, ואז יש פה שילוב של כאב כלכלי מתון משמעותית יותר, רצון לחבות את השריפות, משום שהממשלה הזאת לא הצליחה להיות פופולרית, לא הצליחה להיות קריזמטית, ושאנשים יתקעו בנט בנט. אתה גם רואה את זה בתוכנית הזאת, לעשות יחסי ציבור לתוכנית הכלכלית, זה לא איזה בנט שעולה ואומר, אני עוזר לכם... ולכן זה לא, המטרה הראשונה לא הייתה להקל על הציבור, היא הייתה לצמצם את הגרעון. כן, זהו, בדיוק. אני חושב שאני מנסה לחשוב על הדברים שנאמרו שם בין היתר, אז דובר כלאחר יד הורדת מכסים, ונתנו שם כל מיני מוצרי מזון. כן. אני מתאר לעצמי שגם אתה וגם אני יודעים כמה מהלך כזה הוא מהלך לא פשוט,
בעיקר בגלל קבוצות הלחץ. אז הלכה למעשה כל הדיבור על הוזלת הסל הקניות שלנו, שאנחנו רואים כל הזמן את התמונות רצות, זה מהלך הרבה יותר ארוך, הרבה יותר קשה. אני מסכים, אבל יש פה גם קטע של יראו ויראו. יש לא הגיעו ליישוב בין הממשלה לבין החקלאים. כשאנחנו מדברים על החקלאים, יש חקלאים, אני קודם כל את החקלאים אני מאוד אוהב, ואני מאוד מעריך וצריך לגונן עליהם. מי שאני לא אוהב זה המאפיות, ויש את מועצת החלב ומועצת הלול, שזה לא החקלאים, זה מאפיה שיושבת למעלה, ואוסרת עליי לגדל פרה בסלון, ועליך לגדל תרנגולת במדבר. וזה פשוט יוצר מחסור מלאכותי. ולכן ברגע שבא ליברמן ואומר, אני הולך להביא יבוא ולשבור לכם את העצמות, עכשיו המסע ומתן יבוא מזווית קצת שונה. אהה, הבנתי. אז יפה, כלי אולי של מסע ומתן. כן, זה מין כזה. אני חושב שאנחנו, תראה, הבטיחו לנו, שר האוצר הבטיח היום לכתבים הכלכליים שיהיו עוד תוכניות, אז נדמה לי שאנחנו נדבר עוד פעם גם על התוכנית הבאה, ויהיה לנו ביקורת מפה עוד לדעת. הזוגיות שלנו לא תיפסק. דוקטור אלכס קומן, מרצה ליצירת ערך האקדמית, תל אביב יפו, תודה רבה לך על הדברים האלה. לילה מצוין, תודה. טוב, עכשיו אנחנו דנו בתוכנית הכלכלית של ראש הממשלה, שר האוצר ושרת הכלכלה, אז בואו ניתן לכם טעימה מהדברים שהם אמרו, אך אמש, הנה. הערב אנחנו מודיעים על הורדת מיסים למשפחות עובדות והורדת מכסים ומחירים לשפע של מוצרים. בשבועות האחרונים, עם עליית המחירים העולמית, משפחות רבות בישראל מרגישות שדי, הם הגיעו כבר לקו האדום. אם עד היום מצב קיים שעל כל ילד בגילאים בין 6 ל-12 היו נותנים נקודת זיכוי אחת לאישה, כרגע זה 3 נקודות זיכוי, עוד נקודת זיכוי לאישה ועוד נקודת זיכוי לבן זוג. אז זה קצת טעימה מאתמול. ספרו לנו אם אכן התוכנית הזאת מקלה על חייכם או זה היה רק הצרה. טוב, אנחנו נחזור מתאר עצמי בשבועות הקרובים לתוכנית הזאת. עכשיו, כמעט שכחנו, אבל יש כאן עדיין מגפה. והפעם, מגמה חיובית, שלילית. תלוי איך אתם מסתכלים על זה. אנחנו נראה עכשיו שלום וערב טוב לפרופסור סיריל כהן, ראש המעבדה לאימונותרפיה. אימונותרפיה, נו? הנה, זה בסוף קורה. אימונותרפיה, באוניברסיטת בר אילן. שלום. ערב טוב, יניר, שלום לך. אימונותרפיה, אין בעיה. בפעם השישית נצליח. פרופסור כהן, זה כל פעם יקרה לי, לא יעזור כלום. אימונותרפיה זה לא 100 מילים שיש גורות בפי. אבל בכל זאת, אנחנו נמצאים עכשיו בהמשכה של הירידה בגל הנוכחי. תקן אותי אם זה רק תחושה שלי, הירידה איטית יותר מבעבר, או שזה תמיד, הנה, עשית את התנועה, הבנת לאן אני חותר, כן. לא, כן, כן, הבנתי לאן אתה, כאילו, למה אתה מתכוון. אני לא בטוח שהירידה יותר איטית מבעבר. אני אגיד לך מה כן קרה, או מה שאנחנו כן חושבים, למה אנחנו מרגישים ככה, כי ציפינו לאור מה שראינו כביכול בחול, שהירידה תהיה יותר... לשבירה, מה שנקרא. נכון, כי היו הצרות כאלה, לא יודע אם אתה זוכר, לפני חודש, זה יעלה מהר וזה ירד מהר, והכל יהיה בסדר. עכשיו, בינתיים בעולם אנחנו ראינו כל מיני התנהגויות מאוד מעניינות. דוגמה, באנגליה זה עלה, התחיל לרדת די מהר, וחשבו שנהיה כמוהם, ואצלם דרך אגב זה נעצר. זאת אומרת, כאילו העלייה הזאת הרבה יותר איטית. בדנמרק הגיע לסי, ואז חשבו שהגיעו לפיק, ואז היה עוד סי בגלל ה-BA2, ועכשיו הם קצת במצב די גבוה, פחות ירידה מאיתנו. לכן אני חושב שצריך לעזוב את הפרדיקציות האלה, את התחזיות, ופשוט לחיות את מה ש... זאת אומרת, כאילו, להתנהל לפי מה שאנחנו רואים באותו רגע, או בשבוע שלאחר מכן אולי. כן, אתה יודע, אז למה אני אומר את זה? כי בגלים קודמים באמת ראינו את השבירה הזאת, כלומר, מצב התחלואה טיפס באופן מתמיד, הגיעה שבירה ומאותו רגע לא עצרנו, כלומר, גם הקצב היה אותו קצב. אז יכול להיות שבאמת אנחנו לקראת ה-BA2 הזה שנוכח אצלנו כאן מאוד, ואני מסתכל גם על מספר החולים קשה, שנותר מעל ה-1,100 חולים במצב קשה בבתי החולים, זאת מעמסה אדירה. בוודאי, תראה, החדשות הטובות היחידות שיש בתחום הזה, זה, אחד, זה התייצב, שתיים, זה העובדה שיש עכשיו יותר צוותים רפואיים בבתי חולים ממה שהיה לפני שבוע ושבועיים. זאת אומרת, לאט לאט יש הרבה יותר מחלימים שם,
ואז הם מתחילים לחזור, כאילו מספר הרופאים לדוגמה, אתה מסתכל, מספר הרופאים ואחים ואחיות, רופאות ורופאים, אחים ואחיות, לפני, שהיו מושבתים, לפני שבועיים היה בערך 4,000, עכשיו אנחנו יותר לכיוון 2,500, אז זה חשוב, אבל עדיין זה לא נגמר, זה עדיין לא נגמר, אי אפשר להוציא שמפניה. פרופסור סירל, האם נכון להתחיל לחשוב על הנגיף הזה, או על ה-BA2, כאשר אומיקרון יעזוב אותנו? כמגפה, לא מגפה, כמחלה אנדמית לחלוטין, כמו שאנחנו רואים בחלק ממדינות אירופה? תראה, אנחנו מאוד רוצים, אנחנו מאוד רוצים... כן, מדברים על זה הרבה. כן, כן, אתה יודע, היו גם הצהרות, לדוגמה מה-WHO, מהארגון הבריאות העולמי, שאנחנו מגיעים לאנדמיה, אני גם אמרתי בעצמי שאני חושב שאנחנו במצב של מעבר, ואני מקווה שאנחנו במצב של מעבר, זה לא אומר שאנחנו שם, אני לא חושב שדרך אגב, במדינות שביטלו את כל מה שנקרא, כל ההגבלות, הם שם, אני חושב שלדוגמה באנגליה, אני חושב שהרצון הוא קצת פוליטי, מעבר למה ש, אתה יודע, מעבר לרפואי. לכן אני חושב, אני רוצה לקוות שאנחנו מתקרבים למצב הזה, אבל הקורונה הפתיעה עם וריאנטים, ווריאנטים היו ויהיו כל הזמן. השאלה, איזה אימפקט, איזה מעמסה הם יגרמו על מערכת הבריאות שלנו. אבל אין ספק שאם עכשיו מיליונים של ישראלים שחלו, אני חושב שהדבר הזה מביא אותנו יותר קרוב לאנדמיה. פרופסור כהן, אנחנו רואים, אתה יודע, בעולם, אני מביא כל פעם את הדוגמה הזאת, אנחנו רואים בבריטניה שהיא תסיר את החובה להיכנס לבידוד במקרה של תוצאה חיובית. במקום מסוימים מסירים את המסכות. אז אם אנחנו נצמדים לתשובה שלך, שאנחנו עדיין לא שם לחלוטין, זה מה, זה wishful thinking, או שזה פשוט מדיניות שאומרת, התעייפנו ואין לנו כבר כוח? תראה, אני חושב שאנחנו דרך אגב באמצע, ואפילו יותר קרובים לאנגליה ודנמרק ומדינות אחרות מאשר שאר העולם. מסתכל מה שקורה בצרפת, בצרפת יש כמעט חובת חיסונים לדוגמה. אני מסתכל באיטליה, תשכח מזה של לבטל את התו הירוק. אז אני אומר שאנחנו גם מתקדמים לשם, אני חושב שזה בזכות העובדה שהחיסונים, לפחות יש פה אחוז גבוה של בוסטר שצמצם מאוד את התחלואה הקשה, אני חושב שצריך פשוט להיות זהירים בהחלטות שלנו, מסכה פה, מסכה שם, אולי אתה יודע עוד שבועיים, שלושה, חודש, אולי פורים, אתה יודע, מורידים מסכות, אולי, זאת אומרת, בהלצה אני אומר את זה, אבל אולי זה יהיה יותר רלוונטי, אבל כרגע אני חושב שאנחנו בסך הכל מתנהגים או מתנהלים לא רע, ברור שקשה לי מאוד לראות שבחודש ינואר היו לנו כמעט 1,000 אנשים שנפטרו, מתחילת חודש פברואר גם עוד כמה מאות, מצד שני, כפי שאתה אומר, מתישהו אנחנו צריכים להתקדם, אני חושב שאנחנו עושים את זה, ועושים את זה בצעדים מדודים, יש עוד הרבה מה להשקיע, אני חושב בארץ, אני חושב על בתי ספר לדוגמה, מתארי אוויר ודברים כאלה, שכן היינו צריכים לתת את הדעת לנושא. פרופסור סיריקול, אני אשאל אותך עכשיו שאלה לא פרית, במיוחד לאדם שהוא אימונולוג, שעושה כמובן באימונותרפיה. הנה, עד סוף השידור הצלחנו להגיד את זה. איפה אנחנו נהיה בעוד כמה חודשים להערכתך, כאשר אנחנו רואים את ה-BA2, רואים את האומיקרון, חלק מהאנשים אומרים שזה באמת אולי היציאה שלנו. היית מתנבא או נזהר עדיין? אני כהן ואני לא נביא. ולכן אני אגיד לך, באמת, בצורה הכי אמיתית שיש. ברור שזאת תשובה, שאלה כביכול לא פרית, אבל התשובה שלי גם היא תהיה לא פרית, אני פשוט לא יודע, וזה האמת. אני אגיד לך למה. האומיקרון הפתיע את כולנו. אם היה לך, נגיד, את הזן המקורי, ואחרי זה, מבחינת מספר המוטציות, את האלפא, ואחרי זה את הדלטא, פתאום הופיע לך אומיקרון, שבניגוד למה שהתחזיות, היה זן עם המון מוטציות. אני לא מסוגל להגיד לך אם עכשיו לא מתבשל באיזה אייל באוהיו עכשיו וריאנט חדש יגיע לנו שיעקוף את כל מה שהכרנו וזה אמיתי. אנחנו צריכים לחשוב על זה גם כמו, בלי להפחיד אף אחד, צריכים לחשוב על זה כמו שאנחנו חושבים על שפעת, שזה מגיע, עושה סיבוב אצל חיות, חוזר לבני אדם, לכן לא נתנבא. אבל פרופסור סטריל כהל, אני אטריף אותך עוד טיפה בעניין הזה. כאדם שעוסק ומבין בווירוסים, אין לנו איזו שיטת, איזו תורת לחימה לגבי הווירוס הזה שנמצא איתנו כבר שנתיים, כלומר שפעות אנחנו יודעים, מקבלות איזושהי מוטציה, שתיים בעונה, ואנחנו רואים איך זה משפיע עלינו. אין לנו פה תורת לחימה לגבי הקורונה? תורת לחימה, תראה, אנחנו עדיין בשלבי הלמידה. זהו. זה וירוס שהוא חדש, שפעת, אתה משווה וירוס כמו שפעת עם מאות שנים של ניסיון, עם, אתה יודע, עם סיבובים חוזרים על האוכלוסייה, למה אתה חושב שאנחנו פחות מפחדים משפעת?
למה אתה חושב שכל שנה מתים רק, סליחה על הביטוי, 250,000 איש משפעת, בעוד שבקורונה מתו אולי 3, אם לא, אני מדבר פר שנה, עד עכשיו שנתיים זה 6 מיליון, הערכות מדברות על 20 מיליון אפילו, כמו באקונומיסט וכן הלאה. למה? כי זה וירוס חדש, ומערכת החיסון שלנו עוד לא בנויה, אני מדבר ברמת האוכלוסייה, לא ברמת הפרט, עוד לא בנויה להילחם ולעצור את המעבר שלו. זה ייקח עוד קצת זמן. הנקודה הזאת נקראת אנדמיה מבחינתי, זאת אומרת, כשבאמת לווירוס יהיה יותר קשה להסתובב, הוא יגיע רק בעונות, אבל הקורונה היא כאן כדי להישאר, מצטער ככה, זה לפחות התחושה שלנו, הלוואי והיא תיעלם, אבל היא פה, אני חושב שהאימפקט שלה על החיים שלנו תהיה אחרת, וזה מאוד מזכיר, ובמשפט אחד, בבקשה, תרשה לי, בטח, בשמחה. במשפט אחד, ב-1890 היה באמת מגפה, שמבחינת הסממנים חשבו שהיא שפעת, אבל היום אנחנו מבינים שהיא קורונה כנראה, ורוב הסיכויים שהקורונה של אז, שגרמה למגפה הזאת, אנחנו מכירים את הקורונה ההיא היום, שהיא בעצם גורמת להצטננות, הרי קורונה זה משפחה של וירוסים. אז אני אומר, לאור כל השנים האלה הסתובב החופשי, אף אחד לא בדק וכן הלאה, היא הרגה הרבה אנשים, אבל בסוף אנחנו חיים איתה כמו הצטננות, אז אני מקווה שזה התרחיש, ואנחנו נשאר חיוביים ואופטימיים שהכל יהיה בסדר. חיוביים אך שליליים, פרופסור סיריל כהן. חיוביים לבדיקה סרולוגית, אתה יודע מה? פרופסור סיריל כהן, ראש המעבדה לאימונותרפיה באוניברסיטת בר אילן, קח את הגיטרה לסוף השבוע, שיהיה לך סוף שבוע. יש לי 4 בבית, אני במעבדה, זה זאת של המעבדה. קבלנו בפעם הבאה שהרעיון הזה יהיה בשירה. תודה רבה לך, פרופסור. שמחה. תודה, ערב טוב. טוב, עכשיו בחזרה לפרשת פגסוס, לאחר שהותחו האשמות קשות במפכ"ל לשעבר רוני אלשיך, היום הוא מגיב לראשונה בקולו ולא חוסך שבטו, הנה. שלשום בבוקר נחשפנו לכותרות דרמטיות, לפיהן לכאורה משטרת ישראל בכלל ובראשותי בפרט התעלמה מכל דין והפכה פעילות שאמורה להיות ממוקדת ומפוקחת לפלטפורמה לפישינג חסר שליטה. למרות שכבר למעלה משלוש שנים אני מחוץ למשטרת ישראל. מי שהכיר את המערכת מקרוב, לא היה לי ספק שהתמונה שפורסמה אין לה אחיזה במציאות. כך רוני אלשיך. טוב, לא נסיים לפני קצת מזג אוויר. היה יום חורפי, ואנחנו תמיד נהנים לדבר בסוף השבוע עם נחום מליק, חזאי חברת מטאוטק. שלום. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז אנחנו מדברים כשהסערה, מה שנקרא, מתחילה לחלוף מעלינו. הייתה סערה לא כזאת סערתית, אבל בכל זאת, היו רוחות חזקות, ירדו גשמים, היה ברד, גם התרגלנו, התרגלנו לסערות ארוכות, אבל אני מזכיר לך, אנחנו מכמוך יודע, שבשנים האחרונות, אלה היו הסערות שלנו. 24 שעות, 36 שעות, ונגמר. נכון, כן. אז היו היום גשמים חזקים בהרבה אזורים, גם הצפות קצת ראינו, ברד, צופות רעמים. אז באמת בשעות האחרונות, משעות אחר הצהריים, הסערה, המזג אוויר הסוער נרגע, הגשמים נחלשים. הגשם הזה ברובו כבר, בחלקו הגדול, עוזב אותנו. הלילה עדיין צפויים גשמים, כמו שאנחנו קוראים לזה, מקומיים, קלים, מהצפון ועד לנגב. יקר, אנחנו נשאר עם הקור הלילה. מחר עדיין כבר רוב הגשם לגמרי, כמעט כולו יהיה מאחורינו, עם אולי טפטופים בודדים שירדו במרכז ובדרום עד לשעות הצהריים, עדיין יהיו עננים בשמיים, יקר מחר, אבל בסך הכל רוב היום מחר בלי גשם, קריר, ומחר בלילה תהיה התבהרות, מה שיגרום לכך שמחר בלילה יהיה לילה בהיר, קר, אבל בשבת יהיה מזג אוויר מדהים, בהיר, השמש ככה תחייך אלינו, בלי עננים כמעט, טמפרטורות יעלו, ככה ששבת יהיה מדהימה לטיולים, לראות את כל מה שהטבע יצר לנו בימים האחרונים. בהצלחה לאתר החרמון והאומצים שהולכים להיות שם. ואם כבר בחרמון הסכינן, נחום מליק, מה עם עוד קצת שלג? מה אתה רואה? לא רואים כרגע, בשבוע הבא, אנחנו לא רואים מערכת משמעותית. התרגלנו שכמעט כל שבוע אנחנו עם איזושהי מערכת משמעותית, לפחות בחודש האחרון באמת. שבוע הבא אנחנו רואים יחסית רגיעה, עם איזה גביר שהוא לא מאוד חורפי, אולי איזשהו גשם קל באמצע שבוע הבא, אבל כרגע אנחנו לא רואים מערכת גשם או שלג בשבוע הבא. קצת ננוח, לתת קצת לאדמה להירגע, לשאוב או לספוג את כל 100 גשמים שהצטברו,
אנחנו גם נוכל להירגע, ואני מאוד מקווה, אנחנו בתחילת אמצע פברואר, בפברואר הוא חודש קר, נקווה מאוד שבהמשך החודש אנחנו נראה עוד איזושהי מערכת חורפית משמעותית, בהחלט עוד יש סיכוי, יש גם את מרץ, גם מרץ יכול להיות בוודאי. חודש חורפי, ככה שהכל עוד יכול לקרות. במרץ יורד שלג מעט לעט, זה בסדר, מותר לזכור את זה גם. נכון? לירושלים, טוב, אבל לא להכריז על סופו של החורף בשלב הזה. נחום מליק, חזאי חברת מטאוטק, תודה רבה ששוחחת איתנו. סוף שבוע נעים. תודה רבה. סוף שבוע נעים. סוף שבוע נעים וכייצי אפילו אפשר להגיד, או נעים ממש, אפשר ללכת לטייל. אנחנו לא מטיילים לשום מקום, אומנם סיימנו את החלק הזה של כנסת הערב, אבל מיד אחרינו ציוצי ערב. יש כאן את איציק אלרוב, כמדי חמישי יסכם לכם את כל הסרטונים, את כל הדברים שקרו כאן במהלך השבוע הזה בדרכו הייחודית. אז הנה מעברון קטן, ומיד מתחילים ציוצי ערב. אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, אנחנו בעוד מהדורה של ציוצי ערב עם כל מה שחם ברשתות החברתיות. נפתח עם סערה ספק דיפלומטית, ספק פוליטית. יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' יצא לביקור בבריטניה על מנת להיפגש עם הקהילה היהודית. לקראת הגעתו, כך צייצו אמש בחשבון של, איך נאמר, ארגון הגג של יהודי בריטניה, זה הציוץ שלהם. אנו דוחים את דעותיו המתואבות של האידיאולוגיה אשר מעוררת שנאה של בצלאל סמוטריץ' וקוראים לכל חברי הקהילה היהודית בבריטניה להראות לו את הדלת. תחזור למטוס בצלאל ותהיה לדיראון עולם. אתה לא רצוי כאן. עדין, סך הכל. סמוטריץ' עצמו הגיב וצייץ כך. אני מאוד מודה לכם על פרסום הביקור שלי ועל הקשרים הרבים שנוצרו לי בבריטניה בזכותו. עשרות טלפונים והזמנות של רבנים ומנהיגים שהתביישו בכם, התנצלו, הודיעו שאתם לא מייצגים אותם, וביקשו לפגוש אותי. לצערי, לא אספיק הפעם את כולם, אז אצטרך לשוב פעם נוספת. אוהב אתכם, אחים שלי, נתראה בעזרת השם שוב. פסיב אגרסיב קצת כל האירוע הזה. ועכשיו לקצת תגובות לפרשייה, כך צייץ יובל קרני מידעות אחרונות ומיודענו כאן בערוץ כנסת. א', המכתב של ראשי הקהילה היהודית בבריטניה הקורא להחרים את סמוטריץ' אינו ראוי. ב', מאחל גל גינויים שכזה, גם כשמנהיגים ופוליטיקאים ישראלים יחרימו מפגש עם יהודים רפורמים בחול, לדוגמה. יש בזה משהו. יאיר אטינגר, מכאן חדשות, חיבר את מקרה סמוטריץ' למאיר כהנה, וצייץ כך. ההתנערות מסמוטריץ' בבריטניה מזכירה לי את החרמות של ארגונים יהודים בשנות ה-70 וה-80, כולל בימין הדתי נגד הרב מאיר כהנה. כהנה ידע תמיד שהוא מוחרם, סמוטריץ' גילה רק אתמול. זה היה בפרשת סמוטריץ' גייט, אם תרצו. עכשיו נעבור לפינה השבועית שלה, הבאה אנחנו מסכמים את הסרטונים הגדולים במערכת הפוליטית וברשתות, ואנחנו לא עושים את זה לבד. נמצא איתנו איציק אלרוב, יועץ תקשורת ואסטרטגיה. שלום, איציק. ערב טוב גם לך, יניר, וגם לצופים הקבועים שלנו בכל יום חמישי, אבל בוא נתייחס שנייה ל... בבקשה, כן, תן את השנקל שלך, כן. כן, לפינג פונג הזה, אני חושב שזה היה חריף מאוד, ציוץ שאף אחד לא ציפה לראות. כמו שאמרת, באיזשהו מקום סמוטריץ' גילה שהוא מוחרם בקרב קהילת יהודי בריטניה, ואני חושב שדבר כזה, ציוץ כזה, לא היינו יכולים לראות בזמן ש... סמוטריץ' היה בקואליציה. אני חושב שעצם זה שהוא הלך לאופוזיציה, השתנו הקולות גם בקרב יהדות העולם, הם מרשים לעצמם דברים שבעבר הם לא הרשו לעצמם, דווקא בגלל הסיטואציה שבה הם אומרים לעצמם. עכשיו יש פה ממשלה שיותר קרובה בדעותינו מאשר לדעותיו של סמוטריץ', והם בעצם מרשים לעצמם לומר מה הם חושבים באמת על סמוטריץ' וגם על מה שהוא מייצג ברמה הלאומית. כן, טוב, זה באמת הייתה סתירת לחי. מצד שני, חייב לומר את הפן הפוליטי הציני הצער. כל פוליטיקאי שנוסע לאיזושהי שליחות קטנה היה מאוד שמח שיהיה איזה הד תקשורתי כזה, מה שנקרא, אין פרסום רע במקרה הזה. הוא מינף את זה לטובתו. כן, כן, כן. בצורה מוצלחת. שני הצדדים נהנו ממה שקרה ביום המאחרון. קלאסיקה. טוב, בוא נתחיל בסרטונים, איציק, ברשותך, יש לנו את מלוא התנה. נתחיל כשבנט הוצאת לנתניהו שהוא משוגע. בוא נראה. כן. עוד הבטחה כשהקמת את הממשלה, הבטחת שינוי לרבות של השיח ושל הסגנון, אבל שלשום בכנסת כולנו ראינו אותך מסמן בידך לנתניהו משוגע. אתה מתחרט על כך? תרצה אולי לנצל את הבמה הזאת כדי להתנצל?
יש כל כך הרבה כיתוב ומתח במדינת ישראל. אנחנו בעד, באמת בעד כולם, ואני לא רוצה שמישהו ירגיש באיזשהו צד שהוא מודר. אנחנו באמת דואגים לכל אזרחי ישראל, אני לא רוצה שמישהו ירגיש חלילה שהממשלה לא דואגת לו. אז את הקטע עצמו של הזה לא ראינו פה, כולם ראו אותו וראינו את ההתייחסות של ראש הממשלה, בבקשה. אבל התחמקות מפוארת מהתשובה. כן, בדיוק. מהשאלה, אבל אני חושב שבסופו של דבר ברמה הפוליטית, צר לי לומר את זה, אבל אנחנו מקדשים פוליטיקה של סיסמאות, זאת אומרת, הרבה יותר קל גם לנו עכשיו לנתח את האמירות האלה ואת המחוות יד הקטנות האלה, מאשר לדבר על תוכניות כלכליות, וגם את הפוליטיקאים שלנו זה משרת. ולכן הסיטואציה הזאת של נפתלי בנט, מול נתניהו, ראש הממשלה לשעבר, הרבה יותר כיף להם להתנצח סביב כל מיני אנקדוטות כאלה ברמה התקשורתית, מאשר להתנהל סביב מהות, סביב נושאים שהם רלוונטיים לחיים שלנו, וזה גם מעלה בקרב הבייס, כל אחד בצד שלו, את ההתנגחויות האלה, זה עושה להם טוב ברמה האישית הפוליטית, ולכן אנחנו צפויים לראות עוד הרבה כאלה בתקופה הקרובה. כן, טוב, אני, את זה דווקא אני חושב מקרה שלא כל כך משרת את נפתלי בנט, התנועה הזאת, ובטח לא את הממלכתיות שאולי רוצה לנסוך על עצמו. קרה לא נורא, זה לא בגדיל מבחינתו. אוקיי, טוב, עכשיו אנחנו עוברים לפרשת NSO, הפעם מכיוון אחר, השר גדעון סער, מתייחס לפרשה, הנה. דבר באירועים, אם הם קרו, הם חמורים, אם הם קרו, הם קרו לפני מספר שנים, הם לא קרו במשמרת שלנו, אבל הם ייבדקו ללא טיוח במשמרת שלנו. הליכוד ונתניהו בעצם מבקשים שמי שימנה את הוועדה הזאת יהיה נשיא המדינה הרצוג. מה אתה חושב על הדרישה הזו? קודם כל, אני חושב שהם כנראה מאוד מוטרדים מחקירה. מכיוון שאין שום דרך שקבועה בחוק שנשיא המדינה מקים ועדות חקירה. כן. מה חשבת על הביקורת של, או ההתייחסות יותר נכון של שר המשפטים לעניין הזה? קודם כל הוא עשה את, ברמה המקצועית הוא עשה את מה שהוא היה צריך לעשות מבחינת המסרים. קודם כל הוא בא ואמר, אם היו פה בעיות, הוא לא יודע אם יש בעיות או לא, אבל אם היו פה בעיות, הם בכלל לא תחת השלטון הנוכחי, לא תחת הממשלה הנוכחית, אלא זרק את הכדור למגרש של הממשלה הקודמת. ומעבר לזה, כרגע אנחנו בסיטואציה שאנחנו נמצאים באמת איזושהי פרשה שאף אחד עדיין לא מצליח לנתח אותה, האם באמת פרצו כאן ויש פה שטאזי, והמשטרה בעצם פורצת לאזרחים תמימים לטלפונים שלהם, אני מזהה ביממה האחרונה איזשהו שינוי בנרטיב, יש פה הרבה מאוד סימני שאלה, ולכן גם גדעון סער וגם שר הבט"פ, עומר בר-לב, מנסים ללכת כזה בין הטיפות, לא באמת מצליחים להבין מי נגד מי, האם יש משהו שאפילו המשטרה לא יודעת, האם יש איזושהי יחידה שעשתה משהו שאף אחד לא מודע אליו. הנושא הזה בעיניי עדיין לא נגמר, אני גם משער שביממה הקרובה אנחנו נשמע את התוצאות של הוועדה שהוקמה רק אתמול, תוצאות הביניים לפחות של הוועדה שהוקמה, עדיין לא נאמרה המילה האחרונה בפרשה הזאת, מעניין גם איך כלכליסט התמודד סביב כן. כל החשיפה הזאת. כן, בהתחלה דיווחנו באמת על כך ש-NSO רוצה לנקוט בהליכים משפטיים נגד כלכליסט, אנחנו לא בעד תביעות נגד עיתונים, אבל באמת יש פה עניין של עכשיו, מתחילים עוד פעם בעניין של מילה מול מילה, וכנראה שלכלכליסט לא יהיה מנוס, אלא לחשוף חלק מהמקורות, או לפחות חלק מההוכחות שיש לה לעניין הזה. טוב, אנחנו חוזרים לאותה מסיבת עיתונאים של הזה של מקודם, ההצהרה, יותר נכון, ההצהרה הכלכלית. בואו נשמע את הדברים שאומר השר ליברמן וראש הממשלה. הנה. הערב אנחנו מודיעים על הורדת מיסים למשפחות עובדות, והורדת מכסים ומחירים לשפע של מוצרים. בשבועות האחרונים, עם עליית המחירים העולמית, משפחות רבות בישראל מרגישות שדי, הם הגיעו כבר לקו האדום. אם עד היום מצב קיים שעל כל ילד בגילאים בין 6 ל-12 היו נותנים נקודת זיכוי אחת לאישה, כרגע זה 3 נקודות זיכוי, עוד נקודת זיכוי לאישה ועוד נקודת זיכוי לבן זוג. טוב, איציק, מי כמוך מבין דבר אחד או שניים במחאות כלכליות חברתיות, אז אין ספק שכאן ראינו את כוחה של אותה מחאה עשור אחרי המחאה שבין היתר אתה הצטטת עם הקוטג', זה נקודות לממשלה או שזה עדיין נתפס כהצטה מאוחרת?
לא, אני חושב שהם התנהלו בכל המסיבת עיתונאים הזאת, ובכלל בכל היממה, כל התקופה הזאת, מאז שהמחאות רשת פרצו בנושא יוקר המחיה, הם מתנהלים כמי שכפאו שד. הם לא בא להם טוב המחאה הזאת, הם לא רוצים אותה, הם מעדיפים, כמו שאמרתי לך, להתנצח עם נתניהו, עושים כל מיני מחוות יד כאלה ואחרות, זה מחזק אותם בבייס שלהם, כל אחד בבייס שלו, מאשר להתעסק במהות, ואנחנו ראינו את זה גם במסיבת העיתונאים הזו. אני חושב שמדובר בפלסטר מבחינת כמות היוקר המחיה והעלאות המחירים שהיו כאן לעומת מה שהם מציעים. אני חושב שהסיטואציה הזאת לא נוחה להם, כמו שאמרתי. אני חושב שגם הסיפור הזה מבחינת רמת ההזדמנות שיש להם לעסוק באמת במהות, אבל בסוף אנחנו שוב חוזרים כל פעם לאותה סיטואציה של פוליטיקה, של סיסמאות. הציבור לא מתגמל על עשייה, הציבור מתגמל על סיסמאות, הציבור מתגמל על נראות ולא על מהות, וזה בעצם מה שגורם שכשמתעסקים במהות, מהות, אף אחד לא מצליח להבין. עכשיו מבחינתו של השר ליברמן, הוא הוציא עכשיו 4 מיליארד שקל על התוכנית הזאת, ועדיין הוא לא יראה את הדיבידנדים. אם אתה תנתח את זה בעוד יומיים, שלושה או בעוד שבוע, את הסקרים, אתה תראה שאין שינויים מהותיים. בוודאי שאין, השאלה אם בכלל היא, כי מצד אחד אנחנו אומרים כל הזמן שהפן הכלכלי הוא הפן המשמעותי, והעובדה שהממשלה הזאת לא זיהתה את המצוקה טרם אותה מחאה, היא בעייתית, אבל כשאתה מטפל בזה, אתה אומר, אתה גם לא זוכה לדיבידנדים, אז מה אפשר לעשות פוליטית? שוב, ברמה המקצועית הם קודם כל צריכים להראות שהם נכנסים לזה. אני חשבתי שכרגע מבחינתו של נפתלי בנט הוא צריך להסיט את השיח כרגע, כמו למשל הנושא של קבינט הקורונה, כל שבועיים שלושה התכנסו והחליטו על שורת צעדים כאלה ואחרים. הוא צריך להתחיל לנהל את זה במגרש אחר מהמגרש שבו תקרת הזכוכית שלו היא נורא נורא נמוכה, זה התקרה לצורך העניין של המאבק שלו מול נתניהו. ברגע שהוא ינהל כרגע מגרש שונה, יתחיל להראות שיש שינוי, שיש תהליכים, שיש דברים שנעשים שהם לאו דווקא סביב כן ביבי, לא ביבי. במגרש הזה הוא מגרש נוח לפוליטיקאים, אבל הוא לא יצליח לפרוט שם את הגדרות. אתה רואה גם את, מצד שני, את אביגדור ליברמן. אביגדור ליברמן מתנהל כמו ראש ממשלה כלכלי לכל דבר. הוא לא יכניס עכשיו את נפתלי בנט כשותף שלו לכל מה שקשור לנושאים הכלכליים. הוא גם מבחינתו אומר, אני לא מוכן לנהל כלכלה פופוליסטית, ולכן יש פה איזשהו, אתה יודע, הם מנסים ללכת בתוך מסגרת מאוד מאוד מצומצמת, מאוד מאוד קשוחה, נקרא לזה ככה. אבל אני חושב שאפילו ליברמן, שרק לפני שבוע או שבועיים, סליחה, אמר שהוא לא מתכוון להתעסק עם כל מה שקשור להעלאות המחירים, פתאום נאלץ להיכנס בעובי הקורה ולמצוא פתרון. זאת אומרת, הלחץ הציבורי עושה את שלו, ועדיף שהם יובילו מאשר שהם יגררו, ובשבוע האחרון הם נגררו. אוקיי, טוב, איציק, יש לנו 3 טיקטוקים זריזים, אז הבה ונרוץ עליהם יחדיו. הולכים על הטיקטוק של גילה גמליאל, מגיבה בצורה כזאת או אחרת לפרשת האזנות. הנה. שלום לכל המאזינות והמאזינים. ברוכים הבאים לעוד שידור בתוכנית שלנו, והפעם בנושא פרטיות ודמוקרטיה. גילה, מה זה, את בשידור? לא, אני בשיחת טלפון. עכשיו, עם כל פרשיות ה-NSO, צריך להבין שמדינת ישראל היא לא דיקטטורה, ושיחות הטלפון שלנו הן לא תחנת רדיו, בטח ובטח לא שידורים בפודקאסט. ועל כן, צריך ועדת חקירה ממלכתית מיידית. טוב, כי טיקטוק זה לא להיט, זה ארוך מדי, לא? מצד שני, אבל אני חושב שזה אחלה סרטון, דווקא בגלל שהיא פוליטיקאית, היא מתחברת לסרטון של, לסיפור, סליחה, החדשותי של השבוע, מזווית שהיא מאוד כזאת כלילה, והיא עושה את זה בקלאס, באפס מאמץ, אם תקרא. אני דווקא אהבתי את הכיוון הזה, לא המתאמץ הזה עם הפנס שהולך מתחת לספסלים של הכנסת, ולא בכל מיני אנקדוטות של פתיחת חלון, ומקבלים כל, אתה יודע, תמצית של תה לתוך הזה. כן. היא התחברה לנושאים פוליטיים מהזווית שלה. טוב, גילה גמליאל. במדע זה הטיקטוק של איציק. כן, קצת יותר מהיר, אני חושב, בטיקטוק. טוב, אנחנו עוברים על הטיקטוק של קטי שטרית במסר למניעת אובדנות, והושטת יד לחברים בצרה, הנה. היי, תעצור רגע. מתי בפעם האחרונה שאלת מישהו איך הוא מרגיש? איך הוא חש? האם הוא מרגיש לבד? האם הוא מרגיש שלא מקשיבים לו? האם אתה יכול לעזור לו? האם אתה יכול לסייע לו? 500 מקרי התאבדויות היו בשנה האחרונה. זה קורע את ליבי כמי שמכהנת כיושבת ראש השדולה למניעת אובדנות. אפשר למנוע את זה, אפשר למנוע את זה אם אנחנו נסייע, נקשיב, נבדוק, נכוון, נראה מה אנחנו יכולים לעשות. זה ביד שלנו, זה לא כך קשה, זה ממש ממש קרוב אלינו. זה טיק טוק מקסים בעיניי, איציק, שורה שלך, כי אין לנו הרבה זמן.
הוא מקסים, הוא כבד, הוא בדרך כלל לא מה שקורה בטיק טוק, גם הרבה יותר ניקודים ונהנים, אבל זה נושא חשוב, ואני מאוד מאוד שמח שהיא מעלה את זה לסדר היום, דווקא במקום הזה. בדיוק, זהו. בדיוק טוב שזה בטיק טוק, כי זה נוגע ללא מעט צעירים בשלב הזה. לנוער, חד משמעית. ועכשיו אנחנו רוצים להתייחס לטיק טוק נוסף, הטיק טוק האחרון שלנו. עידן רול מאבד את הכל ועושה טיק טוק הזה, הנה. טוב, קמתי, אין לי קול. קמתי הבוקר בלי קול, שומעים שאין קול. אז יש לי משהו שתמיד, תמיד עובד. מציל חיים, ג'ינג'ר ולימון טריזים, כמה פרוסות ג'ינג'ר, שתי פרוסות לימון. אני יודע מה אתם חושבים, למה אתה לא שם דבש? שמים דבש עם מים רותחים, הוא מאבד את כל התכונות הטובות. אז לא שמתי דבש, אני רחב עם מים. זהו, זה מוכן. 10 פעמים ביום, ועד הרעיון שלי בשעה 5, אתם תשמעו אותי עם קול צלול, זמיר. כן, אז זה עידן רול, סגן שר החוץ, מה שנקרא? אני פחות מתחבר לז'אנר הזה. באמת? אני אהבתי. כן, כי הוא כמו כוכב טיק טוק מטעם עצמו, כמו עוד מאות אחרים כמוהו, והוא לא מצליח להביא את העשייה הפוליטית שלו לידי ביטוי. בסדר, אז שתה עם ג'ינג'ר והכל שלו לא בסדר, אבל ראית למשל, כמו שני הסרטונים הקודמים שראינו, הם התעסקו עם מהות, הם התעסקו עם דברים שקשורים לסדר היום ולאקטואליה, זה האתגר. לא להיות כוכב טיק טוק מטעם עצמך, יש המון כאלה. נכון, צריך לזכור, שליח ציבור בסופו של דבר. איציק אלרוב, יועץ תקשורת, תודה רבה לך. טוב שבוע נעים, שבת שלום, תודה לך. טוב שבוע נעים. זהו, ואנחנו סיימנו כאן את ציוצי ערב, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הפלטפורמות הרלוונטיות. תודה ליוסף התנמי על התרגום לשפת הסימנים, נתראה פה גם בשבוע הבא. שבת שלום, להתראות.